ליגת האלופות מחר. עשר התעלומות שלא פוענחו מעולם. הערב חזרנו, אנחנו רוצים לספר לכם עכשיו על פיגוע שנמנע. אלה המטענים שהיו אמורים להתפוצץ בתוך תחומי ישראל ונתפסו אמש במחסום חווארה של יד שכם על ידי רב תוראי מיכל יעקב. שלום לך. שלום לך סיוון. קודם כל, כל הכבוד. מה בדיוק קרה שם? אתמול בסביבות השעה 7:30 בערב הגיע אליי נער פלסטיני, הגיע למחסום. שאלתי אותו בן כמה הוא, החשיד אותי, הוא היה נראה מאוד חשוד, היה מבולבל, עשה תנועות לא כל כך נורמליות, הסתובב, היה נורא לחוץ. שאלתי אותו בן כמה הוא, ברגע שהוא אמר לי בן 16, הכנסתי אותו דרך הקרוסלה, דרך הגלגלת. הגיע אליי ליד העמדה, עבר במגנומטר, שזו מכונה שמגלה מתכות, עבר במגנומטר, צפצף פעם אחת. כשהחזרתי אותו אחורה, ביקשתי ממנו להרים את החולצה ושאלתי מה יש לו. הוא אמר שאין עליו שום דבר, אמר לי בערבית פיש אישי, שזה שום דבר. עוד הפעם שאלתי אותו מה יש לו, תוציא הכל. עוד פעם ענה לי שום דבר, ותוך כדי שהוא ענה לי שום דבר, הוא פשוט מרים את החולצה לאט לאט וחושף בפניי 4 מטענים. בצידו הימני של הגוף, בין המכנס לחולצה. אני כמובן זיהיתי את זה כמטען, דרכתי עליו את הנשק, הכרזתי נועל מטען במחסום, שכל החיילים ישמעו. מה זאת אומרת, צעקת מטען במחסום? כן, מטען במחסום, כן. מטען במחסום, כל החיילים תפעלו את זה בצורה מאוד יפה, דרכו עליו את הנשק, כיוונו עליו את הקנים, כמובן לכיוון הראש, חס ושלום לא יכוונו לכיוון המטענים שלא התפוצצו עלינו. אחר כך ביקשתי ממנו להרים את הידיים, שיחזור אחורה, שישכב על הרצפה. הוא לא עשה שום, אף אחת מהפעולה שביקשתי ממנו. ביקשתי ממנו שוב, תרים את הידיים, תרד על הרצפה, הוא עדיין לא הקשיב. הרים את הידיים ממש לשתי שניות, וישר הוריד את הידיים בצורה מאוד חדה, ורצה לגעת בעצם במטענים. רוצה כנראה להפעיל אותם עלינו. ברגע שהמפקד מחסום, שבאותו זמן גם יבטח אותי, ברגע שהוא ראה את התנועה החשודה, הוא פשוט פתח עליו באש, וירה בו 4 כדורים והרג אותו. את מתארת את כל זה בקור רוח. כך גם היית שם אתמול? שמרתי על קור רוח כמה שאפשר, השתדלתי. מלחיץ. אני לא יכולה להגיד לך שזה דבר נורמלי שקורה כל יום, זה לא. אבל אנחנו חיילים מספיק מקצועיים ומבצעיים בשביל לעשות את זה בצורה הכי טובה. את אומרת שזה לא דבר נורמלי. מצד שני, זה קורה שם המון בחווארה. יש תופעה שמכונה ילדי הנפץ, ילדים, נכון. נערים, נכון. שמגיעים כך ממולכדים אליכם. בדרך כלל זה גם ילדים בגילאים האלה, בין ה-16 ל-20. ילדים מפוחדים, מגיעים למחסום, לא יודעים כל כך מה לעשות. אבל בכל אופן, מצב כזה שזה הגיע עד להרג של מחבל, זה קרה רק פעמיים ב4 שנים האחרונות, אם אני לא טועה. אז לפחות היום היית בבית? לא, לא הייתי בבית היום. שם? בעזרת השם חוזרת היום, כן. איך עבר היום הזה? יום עמוס, הרבה טלפונים, האמת. דואגים לשלומי, אנשים התקשרו לשאול איך אני מרגישה, אם אני בסדר, כל הכבוד. בסדר. לדעתי מינימום רגילה, מיכל יעקב, לפחות. חושבת ככה? כן, משהו, אני אדבר עם המפקד. הלוואי. תודה רבה לך. תודה רבה לך, סיוון, ערב טוב. לפני 6 שנים חדר מחבל לבית אחד ביישוב איתמר שבשומרון, הוא רצח את אם המשפחה ו3 מילדיה, והוא פצע גם את הילד עשאל, היה אז בן 9 ורגלו נקטעה. הבוקר שב עשאל מהשתלת רגל בארצות הברית. שלום עשאל.